הסדר הזה אנחנו לא המצאנו אותו, אוקיי? הסדר הזה קיים בערך 2,000 שנה. הוא בא מהרפואה הסינית, הוא בא מהאנשים שהקמנו במנזרים, אוקיי? הסדר הזה נבנה במשך שנים, ואנחנו ממשיכים לתרגל אותו. אוקיי? כמובן שכל דור עושה את הווריאציות שלו את השינים שלו. גו, רי, סיץ', פאץ', פו, ג'ו. רגע, יש הרבה דיון. ריץ', ני, סן, שיפ. Go, break, teach, match, keep, chew, finish here. Ish, I, fun, sheep, go, break, teach, match, keep, chew. And here about the sheep, the points, I, fun, H, I, 3, 7, 4, 3, 6, 8, 9, 10. Yeah, I love that. Got it.